לפעמים אדם שואל את עצמו, למה מבזים אותי בעבודה? למה הוא ביזה אותי עכשיו בכביש? למה בעלי ככה מדבר אליי? למה אשתי ככה זורקת משפטים שלך ליד המשפחה? אמר לי מישהו, אני עושה שבת אצל אשתי. די, ילדים, משפחה. תוך כדי הסעודה, אני מספר להם סיפור. מה אומרת אשתי לכולם? להורים שלה. אל תאמינו לו, זה שקרן מספר אחד בישראל. נעמדו להם הקציצות בגרון, כבוד הרב. אמרתי לו, מה עשית? אומר לי, מה אני אעשה? אני אריב את המכות. מה אני אעשה? אתה מבין? אנחנו ליד ההורים שלה. אבא שלה יקום, יהיה בלגן, אתה מבין? היה זוג שפעם אחת, היו תמיד רבים. אל תזמינו, מי שרב, לא להזמין אנשים לבית, זה פדיחה. והזמין את החבר שלו לבית. תוך כדי, אתה יודע, אשתו קצת, אתה יודע, לאט לאט את הדבר. נכנס למטבח, אמר לו, תוציא כבר את הסלטים, חבר שלי רעב, נו, מה קורה? אמר לו, חבר שלך, מעניין אותך, מה איתי? אמר לה, מה צועקת, הוא שומע, לא מעניין אותי, אף אחד לא אכפת לו בבית הזה ממני. נמאס לי, תפסה כוס, העיפה מהחלון. אמר לה, מה זורקת כוסות, גם אני לא רואה אותך ממטר, לקח צלחת, העיף מהחלון. ההוא בפנים, קלה צלח, תפס כיסא, גם הוא זרק מהחלון, אורח. ההוא, הבעל, רץ אליו, תפס אותו, אמר לו, אלי, תגיד לי, אני ואשתי רבים, למה אתה מתערב? אמר לו, חשבתי, אוכלים בחוץ. צלחות, כוסות.